וואו, יש לי פה שיט, אוי לא. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני בפינה קצת אחרת בבית, כרגיל, החשיך מאז שהתחלתי לצלם, אז הפינה הזאת הייתה הרבה יותר מוארת פעם. היום עשיתי את הלוק הזה שעלה עכשיו, מגוונים של פסטלים ועם ליינר סגול, למקרה שלא רואים את זה במצלמה. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, במה השתמשתי וכן הלאה וכן הלאה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל היום מהפנים, ואם אתן רואות כזה שערות קטנטנות עליי, זה כי גזרתי את הפוני ו... אז אני הולכת להשתמש היום בקונסילר הזה של קטריס, אני בגוון 005, זה הגוון הכי בהיר, הוא מצוין לי, ובפודרה של קולורפופ, שאני ממש מחבבת בתקופת החורף היבשה הזאת. אני הולכת לשים את הקונסילר בזווית הפנימית של העין, כדי להאיר את כל האזור. מסביב לאף, איפה שיש לי אדמומיות. נראה לי שמישהו בחוץ מקשיב לתקווה, להמנון, אז אם אתן שומעות את זה, תדעו שזו לא מוזיקת הרקע שבחרתי, אבל אני מאשרת. אתן יודעות, go Israel. Jesus. אני כל הזמן עושה את זה, אני כל הזמן הולכת את השיער שלי בקונסילר, וזה כל הזמן קורה באותה דרך. בכל אופן, אני אשים גם על הפיגמנטציה פה בלחיים. נראה לי שזה ממש מספיק. ואני כמובן הולכת להשתמש במברשת של Real Techniques, זו הסקלפטינג בראש, שהיא מצוינת בעיניי לקונסילר, ואני פשוט לא הולכת להחליף אותה. אני מצאתי את האחת. הקונסילר הזה טיפה בהיר לי, האמת, שזה ממש מרשים. כי רוב מוצרי הפנים הם כהים לי, אבל זה בסדר, יש ברונזר, יש... אז כרגיל אני הולכת לטשטש עין אחת ואז מיד לשים עליה פודרה, ואז לטשטש את השנייה ולשים פודרה. אם אתן חדשות פה, אז תדעו שככה אני עושה דברים. זה פשוט לא נותן לקונסילר זמן להיכנס לי לקמטוטים, ואני מקבעת אותו כשהוא הכי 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 טרי וחלק. אז אני לוקחת את המברשת של Juvia's Place ואת הפודרה שלי. בסרטונים האחרונים שלי אני משתמשת במיקרופון כזה שהצמדתי לחולצה, ושמתי לב רק אחרי ש... כאילו, אני לא הייתי מודעת להשלכות של זה, אבל רק אחרי שצילמתי וערכתי את הסרטונים האחרונים, ושמתי לב שכשאני נוגעת בו זה עושה רעשים, אז אני מאוד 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 אשתדל להימנע מזה, אבל אני רחוקה מלהיות מושלמת. אז כן, אני פשוט מקבעת את שאר הפנים, שזה מטומטם, כי אני רוצה להיכנס עכשיו עם מוצר קרם, אבל יולו. אוי, לא הייתי יסודית מספיק. טוב, פשוט נעשה כזה כך. אני רואה סדרה קוראת בנטפליקס, קוראים לזה F is for Family, וזה כאילו סדרת אנימציה למבוגרים. אני לוקחת את הסטיק של פנטי, ועושה איתו קונטור. קיצר, נתקע לי השיר שאני לא יודעת איך קוראים לו עכשיו, אני מבינה, כשאני מנסה לספר לכם עליו, אבל השיר פתיחה, Come and get your love. אז זה ממש תקוע לי חזק, אז אם אני מזמזמת משהו, וזה פשוט זה. אז זה היה הקונטור סטיק של פנטי בגוון אמבר, ועכשיו אני לוקחת את הסמול סטיפל בראש של אלף, ומטשטשת. אפילו ששמתי כבר פודרה, גם לא פידרתי מאוד מאוד בכבדות, אבל גם הפורמולה הזאת של הקונטור סטיק הזה, אז היא כאילו יחסית יבשה. לחימום הפנים אני הולכת לקחת את הברונזר הזה, זה הברונזר של The Balm, Take Home The Bronze בגוון אוליבר, וקוראים לזה אנטי אורנג' ברונזר. ואם תסתכלו על הגוון, אז הוא באמת נוטל ורדרד כזה כמעט. בכל אופן, זה ברונזר חדש שהזמנתי מבי פה בארץ. הללויה. ואני כאילו משתמשת בו רק כמה ימים, אבל בינתיים אני ממש מחבבת אותו. הוא גוון טוב לי, אני חושבת שזה הגוון שהוא הכי הכי בהיר, אני חושבת. והוא באמת מאוד מאוד טבעי ולא נראה כתום על הפנים. אני שמה אותו גבוה יותר ויותר בטשטוש כזה, לא יודעת, נרחב. אני אף פעם לא יודעת מה אני אומרת. אני כמו ריבר.
להיילייט אני הולכת גם לשים מוצר קרם, זה של קולורפופ בגוון רוקט סיינס, זה היילייט סגול, כי אני הולכת לשחק היום עם קצת עם פסטלים כזה, לא יודעת מה התנועה הזאת הייתה. אני לוקחת את מברשת סמול פלאף בראש F5 של קולורפופ, וכאן פשוט תובלת ישירות ושמה, מניחה. הוא לא מאוד מאוד סגול, זאת האמת, כאילו על הפנים הוא לא יוצא סגול בטירוף. ואני עכשיו אפילו טיפה בונה אותו, כי כן בא לי שיראו אותו במלוא סגילותו. אני מקווה שרואים במצלמה את הסגלגלות שלו, בחיים האמיתיים רואים, ואני חושבת שזה ממש חמוד ומיוחד. אני אגב בפינה שעוד לא ראיתן בבית שלי, בפינה הירוקה יותר, יש לנו בית מאוד צבעוני. לסומק אני אשתמש בפלטה המאוד עולמת הזאת, עם הסמקים שלי של מייקאפ גיק, ואני הולכת לקחת את הסומק הסגול שקוראים לו Secret Admirer, כן. אז אני הולכת לשים אותו עם ה-Small Tapered Brush של אלף, ואני שמה אותו במקומות הרגילים על תפוחי הלחיים, מושכת אותו קצת אחורה, אחרי שריכזתי את רוב החומר פה. זה כאילו בוודאות סומק בגוון קר, אבל אפשר לראות שעל הפנים הוא לא נראה סגול כמו בפן. כאילו, הוא נותן איזושהי סגלגלות, אבל זה עדיין בגדר הסביר בעיניי. ועכשיו שסיימנו עם רוב הפנים, אז אני הולכת לקחת את הספרי המקבע של קט פון די. אז בואו נעשה גבות. אז יש לי קצת מוצרי גבות חדשים של קולורפופ. יש לי עפרונות גבות, זה קול קוקו, זה בלק אנד בראון, הם מאוד מאוד דומים, שזה נחמד לי, כי אני קצת פחדתי שיהיה הבדל גדול מדי ביניהם, שאחד מהם יהיה בהיר לי מדי או כהה לי מדי, אז נראה לי ששניהם טובים, ולקחתי גם את הבראו בוס של קולורפופ, שזה ג'ל גבות, שאני מקווה שהוא יחזיק את הגבות שלי במקום. אז אני לא הולכת להיות אמיצה כל כך, ואני אלך על הגוון הבהיר יותר, על קול קוקו, פשוט אמלא את הגבות שלי. מאוד פיגמנטי. שבת שלום. תודה מהשערים. אז זה הבראו בוס, שיש לו אריזה ממש יפה. קניתי את השקוף, זה המכסה. וקניתי את השקוף כי לא היה את הגוון הכי כהה, אבל שקוף זה אחלה. אני לא צריכה עוד שיער גבות, אתן יודעות, אני בורחתי. אני פשוט צריכה שזה יחזיק אותם במקום. בואו נראה איך זה יחזיק, מה לא ככה? אני ממשיכה לעיניים ואני שמה את הצללית קרם הזאת של נאבלה קוסמטיקס בגוון underpainting כבסיס לצלליות. אני היום לא הולכת לעשות את החיתוך הזה של הגבה, לא בא לי. פשוט אין לי כוח. אני הולכת היום הלוק קצת סגלגל פסטלי כזה, למקרה שזה לא ברור מהפנים. אז אני הולכת לקחת את העיפרון הזה של קולורפופ בגוון פרנס, שזה מין סגלגל בהיר כזה, נראה ככה. ואני אחמם אותו על גב היד. זה הגוון שלו, ואני פשוט אשים אותו. ואני נראית כמו חייזר. אני מתה על זה. אני כאילו רק יודעת את הווייב הכללי של מה שבא לי, אני לא באמת יודעת מה אני הולכת לעשות. בתור התחלה אני אקח את הסומק שהשתמשתי בו, אני מפזרת אותו בכלילות על השקע, זה נותן לי איזשהו מעבר וגם מין מחבר את כל מה שהולך על הפנים עם העיניים. עכשיו אני אכנס לפלטה, זאת הפסטל גות של קט פון די, גות, היא נראית ככה. אני אקח את הגוון הזה, מיהו, שזה הוורדרד, על אותה מברשת. זה מין ורוד סגול כזה, זה אחלה, ואני אפזר את זה קצת בזווית החיצונית. מאוד דומה לסומק האמת, שזה נחמד. על אותה מברשת גם קצת מושכת את זה בעפף התחתון, בעיקר בזווית החיצונית. על מברשת קטנה יותר ותחוסה, גם זאת מברשת eBay, אני ממש צריכה לחפוף את המברשות שלי, אז אלה האחרונות שנשארו לי להראות. אני הולכת לקחת את הגוון סקול, שזה הגוון הלבן ביותר בפלטה, או פשוט הגוון הלבן בפלטה, ואני הולכת לשים אותו
בזווית הפנימית. אני עושה את זה בתפיחות, כי הוא מאוד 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 פיגמנטי. ועכשיו אני יכולה להתחיל לטשטש אותו. ועל אותה מברשת, כמובן, אני מאוד חסכונית במברשות, למקרה שזה לא היה ברור. אני הולכת לקחת את הגוון דום, שזה הכחול הזה. הוא לא מאוד פסטלי למען האמת, והוא מאוד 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 פיגמנטי. ואני הולכת לקחת אותו בזווית החיצונית, קרוב לקו הריסים. ולטשטש אותו לתוך הסגלגל הזה. גם באפף התחתון. בזווית הפנימית של העין אני הולכת לקחת את הגוון הזה, זה בייסליין של קולורפופ. אז אני לוקחת קצת על האצבע ופשוט תופחת את זה בזווית הפנימית. ואני לוקחת טיפה מהצללית הלבנה וטיפונת מטשטשת את זה. אני מתלבטת אם לשים אייליינר לבן או סגול, נראה לי שאני אשים סגול דווקא, כי כל הלוק הזה הוא מאוד בהיר כזה, והלבן יכול להיות מגניב, אני לא אשקר, אבל אני מרגישה שאני צריכה טיפה תיחום כזה של העין, כדי ממש לאחד את כל מה שקורה פה. זה מוצר שנקרא היידרה ליינר, זה של סובה ביוטי בגוון אצטק, וזה פשוט סגול מט, סגול הוא מאוד מאוד כהה, הוא נראה יותר בהיר במצלמה, אבל הוא מאוד מאוד כהה. וזה מוצר שהוא מגיע יבש, יבש לחלוטין, ואז צריך לשים או מים או ספרי מקבע, איזשהו מוצר על בסיס מים, לא על בסיס שמן, וזה מה שמפעיל את המוצר. אז אני אקח את הספרי המקבע של קט וונדי, שמתי שפריץ אחד, אני מקווה שאני אצליח לראות את זה במצלמה. אז עכשיו זה רטוב, ואני פשוט עם מברשת ליינר, זאת מברשת בכלל של ציוד אמנות כזה, כאילו זה פשוט מברשת ציור מאוד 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 דקיקה, שאני אוהבת לשים איתה ליינר. אני פשוט מערבבת את המוצר, ואני צריכה לערבב את זה כזה טוב יחסית, מערבב את זה איזה כמה שניות טובות, וזה פשוט העיר את הפיגמנט הזה לחיים. אז על המברשת הדקיקה הזאת, אני הולכת פשוט לסרטט ליינר, אכלו לי הצלחה. ריסים מפריעים. עכשיו אני רק צריכה להתחקות אחרי זה בעין השנייה, שאלוהים יודע שזה השלב הקשה באמת. אז זאת סיטואציית הליינר, ואני אשתמש בסופר קרל של אסנס, המסקרה היחידה שלי כרגע. הליינר קצת הדביק לי אותם. לא נורא. שמתי הרבה מסקרה כי הלוק הזה מאוד מאוד בהיר, ובא לי כזה קצת דרמה, וקצת להפריד את העיניים שלי כזה מכל הבהירות הזאת. המסקרה הזאת קצת יותר קלמפית כזאת, עם הרבה מסקרות אחרות של אסנס. לא יודעת. היא לא אהובה עליי, אבל היא נותנת הרבה דרמה, שזה נחמד. הבאתי כמה אופציות לשפתיים. יש את הגוון הזה שהוא קצת מתבקש, זה פלוק. כאילו נראה לי שזה, לא במילה שאני אומרת את זה, אבל נראה לי שזה יהיה קצת too much, אני אשתמש בו אולי בהזדמנות אחרת, אם תרצו בערוץ. יש לי איזה רעיון ללוק איתו, אני אשתמש בו בפעם אחרת. אני חושבת שבא לי להשתמש בליפיסטיק הזה, החדש, שהזמנתי מקולורפופ, זה בגוון Dream Date. תראו איזה אריזה יפה. כאילו קצת לא בא לי להוציא, זה כזה מאוד בווייב של כל מה שהולך, פה. זה ניוד, זה פשוט ניוד. אני לא יודעת, אני מקווה שהוא יהיה בהיר מספיק, כי בא לי ניוד כזה בהיר. הוא די בהיר, הוא מאוד חם. אז זה Dream Date. הוא בפורמולת הקרם של קולורפופ, כאילו זה חמוד, אבל בא לי לשים על זה גלוס. אז אני אקח את הפנטי גלו, זה הגלוס בום של פנטי. נראה לי שזהו, נראה לי שזה הלוק הסופי. נוציא את השיער מאחורי האוזניים, מהכלא שלו.
אז זה הלוג הסופי, אני מאוד מקווה שנהנתן מהסרטון הזה, אם נהנתן ואהבתן אותו, ססו לו לייק גם בחיים האמיתיים ולא רק בלב, ואם אתן עוד לא רשומות, תרשמו לערוץ, עכשיו זו הזדמנות מעולה לעשות את זה, אז תכתבו לי בתגובות מה חשבתן, אם אהבתן, אם הייתי צריכה ללכת עם הליינר הלבן, לא יודעת, כל מה שבא לכן, אני ממש אוהבת לקרוא את התגובות שלכן, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.